תאי לכל. זה לא רק הקבוצה היא לא רק תרתי, יש בה משחקי מילים וביטויים וחידות. התרתי הוא דומיננטי בה. השלמת ביטויים. זה נשמע כמו הגדרה. זה עצמו נשמע כמו הגדרה. כדי להנגיש לכם את הטכניקה שדיבר עליה מוטי של הערך המספרי או הגימטריה, רק תחשבו, לא צריכים לפתור עכשיו, אפשר בהמשך. ההגדרה היא 3,000 ותרגיל או תוצאה, 4 אותיות. בסדר? תרשמו לכם. 3,000 זה תרגיל או תוצאה? בדיוק, 3,000 זה תרגיל או תוצאה. 4 אותיות בפתרון. בואו נלך לטכניקות שמעניינות אותנו במיוחד בהקשר של הכנס היום. ואחר כך נורית ארכיב, טכניקות שייחודיות לעברית. הם בעצם השאירו את המקור האנגלי, בזכות המאפיינים של העברית, עליהם אנחנו נתעכב. טוב, הטכניקה הראשונה שאנחנו מדברים עליה מתבססת על ההומוגרפים, על המילות זהות הכתיב, והן מיוחדות בעברית כידוע, כיוון שהיא מתאפיינת בכתיב יצורי, ללא אימות קריאה, מה שמאפשר לנו להשתמש במילים שיכולות להיות 2, 3 או 4 משמעויות, תלוי בתנועות ובניקוד שמקבל את המילה. אנחנו קוראים לה תנקודת. בכלל שמתם לב שאימצנו את משקל תקטולת, השתמשנו בתבלולת, תשזורת, תצרופת, תנקודת. אנחנו אוהבים את זה, לא כולם מתאים לזה. בסדר. דוגמה להומוגרף שנעשה בו שימוש היא המילה מורכבת משלוש אותיות ח' ד' ש'. היא יכולה לייצג 3 חלקי דיבר, נכון? היא יכולה להיות חודש, שהוא שם עצם, חדש שם תואר, חידש, פועל, חודש, עוד חווי, בהחלט. התכונה הזו מאפשרת לנו לטמון הסברות, ואנחנו, אני ועוד כמה מגדירים, מאוד אוהבים אותן. יש בזה איזה מין ענה, חצי סדיסטית, סליחה, אבל אנחנו אוהבים לאתגר. הגדרה, מה עלולים פושעים לדרוש באתר תיירות 3 ו-3? אנחנו כבר יודעים שאנחנו צריכים לחפש מרכיב ראשי או משמעות ראשית, אנחנו מחפשים פתרון למונח אתר תיירות, אנחנו מבינים שמה שנשאר זה התרתי, מה שפושעים עלולים לדרוש. תן להם רמז. תן להם רמז. ניתן לכם רמז. במקרה שהם לוקחים מישהו בשבי. כופר? כן, כופר נפש כפר נופש. מעולה, כל הכבוד. טוב, יש לנו פה את אדום מאיר סלע ו... תמן ידו כבר בתחום. כפר נופש, אתר התיירות, כופר נפש, כן, אוקיי? כמובן, אנחנו מבינים שזה ייחודי לעברית. באנגלית זה לא ייתכן, במקור האנגלי, בגלל הוואוויץ ואימות הקריאה שלהם. אצלנו אפשר לקרוא איך שנוח לנו, מה שמהנה אותנו ומרטיס אותנו. דוגמה נוספת? כן. מה כתוב כאן? זה אדר, אדר, זה מאוד ברור. מאוד, מאוד ברור, יפה. זה חודש, חודש אדר, ופוחלץ הוא עדר, נכון? אני הוגה נכון? נראה תכף שכן. עדר הוא פוחלץ, אדר הוא שם החודש, וזאת טכניקת התנקודת. חביבה מאוד, דרך אגב, אפשר לטמון את ההסוואה הזו בגוף ההגדרה, ואפשר שהמשחק יהיה בפתרון עצמו, ואנחנו נצטרך לגלות איפה זה. אין לי זמן רק להדגים לכם בכל, סליחה, אבל מי שיצטרף לקבוצה, יזכה. טוב, טכניקת התשמעת. לא תשמעת, כי אנחנו מפחיתים, מגיעים לתשמעת, שמיעה. בעצם זו טכניקה שמחקה את ההומופונים שדיברנו עליהם בטכניקות הכלליות, על מילים זרות צליל. אנחנו מסתמכים על תופעה שאני לא סס עליה, שאנחנו מאבדים את ההבחנה בין היצורים ח' וכף, קוף וכף, ט' וטו, הבית הרפה והרב, אין מה לעשות, נשמע אותו דבר,
אבל מקרים מזעזעים של עין במקום ה' וא' במקום עין וכאלה. א' ה' זה כבר ידבר רמה, זה כבר מוגזם. גם עין ה' זה אסור. ועין ה' גם. אז ויומר הארון, ויומר הארון. יש לנו בעבודה בחור שהגיע בגיל 30 ומשהו מרוסיה, את רוב העברית שלו הוא למד אצלנו. אמרתי לו, תשמע, אנחנו אשמים שאתה כותב ה' במקום עין, כי זה מה שהוא שומע. זה מה שהוא שומע וזה מה שהוא לומד. למגדירים זה מקור של יפה של הסוואה. שימו לב שבאנגלית יש הומופונים כמובן, אבל מה שמאפיין אותם בעיקר, נכון, זה התנועות, התנועות ולא היצורים. אצלנו אלו היצורים והם מרובים. בואו נראה דוגמאות לאותה תשמעת. פה אני ממשיך ומסביר שההומופון הוא למעשה גם הומוגרף, כמו הערבה שהיה, זה ההומופון במרכאות המושלם, שהוא נשמע אותו דבר, נכתב אותו דבר, ערבה מין, ערבה אזור. כאן אנחנו משתמשים בקרבה של היצורים כלייצר מהן הומופון. לא, אבל לגבי התשמעת, אני חייב לתת את זה הגדרה. בבקשה. הגדרה? טוב, שנייה. חייב לתת. בסוף. לא, עכשיו, עכשיו. הבן של... הבן של המרצה... הוא הומו באופן רשמי, עכשיו. שלוש, שש. זאת הגדרה. בוא, בוא, בוא. התשובה היא יצא מהארון. יצא מהארון, טוב, טוב, בסדר? זאת הגדרת שמיעה. הוא הסביר לי יותר טוב, שהי ואלף רק בסוף מילה. היי באלף רק בסוף מילה. בסוף מילה. לא כזה כמו שהוא עכשיו אמר. כן. לא חשוב. תראו, בואו אני אגיד לכם כדי שיהיה ברור. הטכניקה הזו לא חביבה עליי, אני לא משתמש בכלל. בעיניי זה לא ממש תרתי. אבל אנשים משתמשים ומנצלים תכונה שיש לנו בלשון הדבורה, אי אפשר להתעלם מזה. לכן אנחנו מעלים את זה. מקשיב לעדי. חמש. חמש אותיות. הפתרון הוא מסכית. נכון, זה... זה בנוי על הזהות בין... מסכית ומסכית. כן, אבן מסכית. לא, לא, מסכית. מסכית. מסכית, מקשיב. מסכית. כן. הפועל. זרת בהגדרה, אתה אומר, שמענו שהוא מקשיב לרדת. כן, נכון, בהחלט. או שמסמנים שין. אבל פה כבר אמרתי מראש שזו הטכניקה. אוקיי? דוגמה נוספת. בעל גובה ניכר ובכל זאת נסתר. תמיר ותמיר. המורה שלי לערבית בחיל מודיעין היה אומר, מה איתכם? איפה הטט? החוק בוטל. מאז לא הצלחתי לחזור על זה. אוקיי, בואו נפנה לטכניקות נוספות. מה עוד אנחנו מנצלים בעברית? תראו, אנחנו מנצלים גזרה של נחי עין וב והכפולים. כיצד? יש לנו את המילות הסיבור שאני קורא להם. סב, שב, אג וחג. נכון? עין וב וסב גם יכול להיות כפולים. ואנחנו מנצלים את זה שבנטייה נשארות לנו שתי אותיות, אנחנו משתמשים גם בשם העצם גב. על מה הן מרמזות? על הטכניקה של התסבובת עליה דיברנו, על הקריאה ההפוכה. בואו נראה דוגמה. סביון מייצג יופי. צרפתם את גל בזמן האחרון. גל צירפתי ונסוקתי ממנו כי אני לא בטוח לגבי המשמע שלו של גלילה במובן של ההפוך, אבל יפה שזכר ושמת לב. אוקיי, אנחנו רואים שאנחנו מחפשים בעצם יופי זה הראשי, הפתרון הוא נוי. למה נוי זה סביון? כינוי בהפוך. כי אם אנחנו קוראים את יון הפוך, נסובב אותו, סביון הופך לנוי. איך אתה יודע מה המרכיב הראשי ומה החלק הראשי? אני חושב שזה נולד בעיקר מיומנות. פלוס זיהוי הטכניקה. זאת אומרת, מוטי הסביר שאם הטכניקה הזו של מרכיב סיבובי היא נגישה לנו, אם היא אחרונית והיום היא עלתה בדעתנו, ואנחנו נתקלים במילה סב, אז אנחנו ננסה להפוך את זה, ואז ישר נדע. אם אנחנו נסבב את יון, נקבל נוי, ונדע שזה גם יופי. אבל אתה לא יודע, אתה מנסה. אתה לא באמת יודע. בדרך כלל מנסים. למעשה, יש 24 טכניקות שזיהיתי, 24 או 25.
קשה מאוד להריץ בראש את מגוון הטכניקות ולסנן על פיהן. מה שאתם רואים כאן זה 8 או 9 טכניקות שהן הפרטו, כן, שהן העיקר, ועליהן אנחנו מתעכבים. בואו נראה אולי דוגמה נוספת למחשיב הסיבור. כן, לי תכשיט. תראו, בהגדרה הקודמת היה לנו את הסב בהגדרה. בהגדרה הזאת אין לנו בהגדרה שום מרכיב סיבובי שרומז לנו, הוא דווקא יהיה בפתרון. אנחנו מחפשים תכשיט ב4 אותיות. עגיל. כן. הפתרון הוא עגיל. עגיל. מדוע? עגיל, מורכב מעג. לי, נהיה עגיל. ומיוד למד. כשאנחנו מסובבים את יוד ולמד, אנחנו מקבלים לי. אבל לא אמרת לסובב, קודם אמרת. לא, בדיוק מה שאמרתי, אתה צודק. רק שאתה פותח, בדיוק. כאן התרתי תמון בפתרון ולא בהגדרה. וזה סוג של תחקור. אנחנו, בניגוד לכלל שהרציתי עד עכשיו, שבו יש לנו מרכיב ראשי ומרכיב משני, כשהתרתי רומז על הפתרון, כאן התרתי הוא בכלל תוצאה של הפתרון. יש לנו פה היפוך. אבל אני לא רוצה שנתאפס לזה כטכניקה עיקרית, היא לא. הרכיב הנייד, טוב, כדי, תוך ניצול התכונה הזאת של נחי העין ועד והכפולים, בעצם עלה בדעתי רעיון לטכניקה חדשה, פה אני משתמש במילים נע, מינוע, נד, זע, זז ומרשה. מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו מעלים הגדרה שיש במילותיה מרכיב משותף. מה המרכיב המשותף לשלושת המילים הראשונות? לי, נכון. הצבר למד ויוד. ואז ספר מן הסתם הוא יוצא הדופן, הוא הראשי. מה שאנחנו מחפשים פה זה או סינונים של ספר, אין הרבה, או שם של ספר. אפרופו ידע כללי, אנחנו לא נפנה לכלל שמות הספרים שהתפרסמו. אנחנו נלך לספרים קנונים, ידועים, קלאסיים. מעולה, כל הכבוד, הנה יש פה הפנמה. התיאוריה של מוטי מתגשמת כאן אצלכם. מעולה. המרכיב לי, מה קורה לו? בהתחלה ובאמצע פעמיים. נכון. הוא מש. הוא מש ואנחנו מקבלים את ספר משלי. אה, מש. הוא מש לא הקטניות, הוא פשוט נע. ממש לא... אוקיי. אבל איפה המש? מה זה היה מש? בואו נראה דוגמה נוספת. אתם כבר מבינים שהסדרה הראשונה של שלושת המילים מרחילה מרכיב משותף, ואנחנו צריכים שם של קיבוץ, רעיונות. מעולה, כל הכבוד. מה שנע לנו כאן זה הצירוף רוש נון. מעולה. אתם כבר אין לכם מה לרשם לקבוצה, אתם כבר פותרים הכל. סימן שאתה הצלחת. תודה. אוי, אני מאוד נהנה איתכם. אוקיי. אז שימו לב שעשינו פה גם שימוש בטכניקה של התצרופת. תוך כדי, כן? כי צירפנו את נע לרן. ובהגדרות המתוחכמות ושל המילים הארוכות יותר, בטח הביטויים בצירופי המילים שמכילים 9, 10, 11, 12 אותיות, חייבים לשלב שיטות וטכניקות. מה שאנחנו מדגימים פה במעבדה זה את השיטות כבודדות. עוד 3 שנים נראה את המתוחכמות יותר. הלאה, רכיב משותף דומה לרכיב הסיבובי, רק שכאן במקום נע, זד, מש או אג, סב כמו בסיבובי, או נע ונד כמו בנייד, אנחנו משתמשים בצמד הקצר, לא תמצאו באנגלית, שום מילה בת 2 אותיות שתתאר בו או בה, או בם, בן, או לא, או לה, נכון? זה היתרון של מילות היחס שלנו שמצטמצמות לאות אחת ול2 בנטייה. איך אנחנו משתמשים בזה? קרמל, קרמל, סרט. קרמל. מה? לא, לא חוצפתי קרמל. לא. תראו, אמרתי שזה רכיב משותף. קר וקר שזה משותף. מה משותף? מל, מל. מל.
המן. נכון. מה, אבל מה עוד? וגם הרש. וגם הרש. אז תראו, פה זה הזוועה שתמנתי, שיש לנו שלושה יצורים שהם משותפים, רש, מן, רמד. אבל אני משתמש רק בשניים. אני משתמש לא במן. ברם. ואני משתמש באות יחס, מה? רמבו. רמבו, נכון. זה הסרט, רם, יש בו רם. יופי. זה יכול להיות, צריך להיות יותר רמב״ם, צריך לעשות בית חולים. זה ברבים, צריך להגיד רמב״ם. או שטר כסף. תחזיר רגע את הקודם. תחזיר, אוקיי, שנייה. בבקשה. נכון, גם קרמל. איך אתה מכליל את השאלה? כן. שזה היא מורכבת קצת יותר. למה הרי קופץ לראש? בוא נגיע לזה אחרי זה, מייל. בסוף ההרצאה יש לנו שאלות. חבל שאני אוסעת. רכיב משותף, דוגמה נוספת. אפודה, מאפייה, כמריר. מה זה כמריר? תראה לי שני אנשים בארץ שיודעים. כמריר, עלתה, חשיכה, אפלה. התשובה היא אפלה, מדוע? אפלה. כן? בעפודה יש אף ובמפייה. עכשיו תראו שיכולה להיות הזוואה שהאלף פי היא זזה. האלף פי זז בשני, זה יכול להיות משאף למשל, מש, או משהו עם נב, או נב, אבל לא. כאן זה רכיב משותף. אוקיי? זאת אומרת, זה דוגמה לזה שאנחנו מכירים שתי טכניקות או שלוש, והן יכולות להצטלב. אף, לא, לכל אחת מהמילים יש הצירוף א' ב'. חוזר, בבקשה. כל אחת המילים יש את הצירוף א' ב', ואנחנו מתקדמים לסוף. 5 דקות? אוקיי. טוב, גימטריה, למי מיוחסת? גם לאבותינו. הערבים ימצאו, היוונים ימצאו. עושים בשימוש, מוטי הדגים את 2050 במטבח, אבל מעבר לטכניקה של הפיל, יש לנו עוד אפשרויות. הוא לא רואה. הוא לא רואה. 5 דקות, תודה, אוקיי, אני מספיק. ככה. הגדרה, מתי הגיעו ל-120? אין פה פי. אין פה פי. מי שיודע, ידון. מתי הגיעו ל-120? 5 אותיות. טוב, לפחות נגלה לכם מה החלק הראשי. מתי? זה רק מתי? והתרתי בשיטת הערך המספרי גימטריה? 120. אוי, קפצתי. מירה? ראינו, אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, בסדר. אבל איך, למה שלשום? לקח בקבוצה המון זמן, שבוע, ורק אחרי רמז נפטר. התשובה היא שלשום, מי יסביר? 3 ו-מ. שלשום. שלשום גם לא כל כך נגיש לנו בשפה, אנחנו משתמשים, אבל לא המון כמו השאר. אוקיי, דוגמה נוספת. איזה בעל חיים חי 100 פעמים? לא, למה? זה בנוי על שיטת הערך המספרי. לא קרפדה. כאן יש פה את הפי של מוטי. אוקיי. תפיון. מה? ארבוטיון. לא, לא בדיוק תפיל. תפיר. תפיר, בדיוק. חזיר בר כזה. חזיר יבלות. חזיר יבלות. תפיר כי זה ת, 9. פי רש. ומה היה הפתרון ל-3,000 זה תרגיל או תוצאה? ספין. ספין, יפה מאוד. סמך פינון. יש לך ניסיון מסוים בסוגה. יפה, לא יכול. מי שפותר את הרואה הוא מיומן. השלמת ביטוי. למה זה? עכשיו בואו נראה למה באמת. בתרתי דקות. בעל החיים הוא תפיר. סופר. כשאנחנו מכפילים ת' כפול רש, מקבלים 1,800. למה חי 100 פעמים?
חי, חי הוא גם חי, הוא 18. 18. 18. תודה. זה דוש בריאות. זה גם מתמטיקה, גם זה... טוב. בואו נמשיך. עוד מיקום. אולי השתמשו בה קודם, אני לא יודע. אם מצא חן בעיניי, נגתה בראשי. יש לי פה חידה קלאסית שאני חד אותה. תת מבוקש על ידי החוקרים. מה אנחנו מנצלים פה? מנצלים את התכונה שאצלנו אות עם גרש מייצגת משהו. אפשר להשתמש בה בהגדרות, כן? תת יכול להיות קיצור שם של מישהו. תת. מבוקש על ידי החוקרים. התוספת שלי היא שהחלק השני שמבוקש פה, מבוקש על ידי החוקרים, זו אסוציאציה. אנחנו צריכים לחשוב לאסוציאציה בתבלחת על צירופים או מונחים או דימויים שיש לנו בראש, ביטויים, בשפה, בתרבות. מה שמבוקש על ידי החוקרים זה החלק הראשי, מטבע הדברים, כיתת בפני עצמה. אה, זה קצה חוט. יפה מאוד. נספר את כל... קצה חוט. כי זה הקצה של המילה חוט, נכון? תת פה. ועכשיו נבקש מחברינו החדשים רק לנסות את הדוגמה הבאה. כי רבקה היא נהדרת והיא קיבלה אותנו ובמהרות. ההגדרה היא עין על המפה, החלק הראשי על המפה. אז בעצם אנחנו מחפשים יישוב. עין יתייחס למרכז. יכול להיות. ראש העין. מי שאמרת, הראש של המילה עין, יאות עין. אוקיי. מבנים תחביריים מרובד קדום. תראו מה אנחנו עושים כאן. כאן אנחנו מתייחסים לסדר שהוא שונה מהסדר הטבעי בשפה הדבורה שלנו. ההגדרה אומרת, כך חובקת אל. בסדר בו אנחנו מדברים היום, כך הוא החובק של המילה אל. נכון. מה שאנחנו עושים כך, מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו בעצם, נכון, זה החלק הראשי, אנחנו מסובבים או משנים את הסדר הטבעי, הפתרון הוא לא ככה, למה? בואו נראה, מה זה פה האם ומה זה כך? יפה, בעצם זה האם חובקת את כך. למרות שכפי שאנחנו מדברים היום, זה כמו אבנים שחקו מים, שהמים שחקים את האבנים, אנחנו משתמשים באותו מבנה. בעצם אנחנו רוצים שהאם לאה תחבוק, באיזה שיטה זה לחבוק? תשזורת. אנחנו שוזרים את כך בתוך לאה. וכלים, לא ככה, כמו שנאמר בסלנג? אבל זה מספיק קשה גם, תגיד, אם חובקת כך. כן, אז זה לא קורן. מצוין. אז תראו, מה שמייחד אותנו מאנגלית, אמרנו, כתיב יצורי, הומופונים בגלל תשמעת, הרכיב הסיבובי, הרכיב הנייד, הרכיב המשותף, הערך המספרי, אות המיקום, נעמתם לי, שאלות? כן, יש לי רק כתובת פה. יש לי שאלה, אהרון. בבקשה. תן לי שש אותיות במלא, בכתיב מלא. מדוע רי נמצא בראש? אוקיי. מדוע רי נמצא בראש? זה בסוגים שאמרת את הפגת התשובה. מדוע רי נמצא בראש? רי שם. מדוע רי נמצא בראש? זו הגדרה? זאת הגדרה. כמה אותיות? ביתרתי משמע. שש אותיות? שש אותיות. יפה, יפה. במלא, במלא. התשובה היא קידומת. קידומת. קידומת, אז יש פה גם את ההומופוניה של הקי. קידומת, אז רי עכשיו נמצא בראש. הבנתי. לקידומת, נמצא בראש. נהיה? הגדרת שמיעה. רבותיי, מי שרצה, זו השם של הקבוצה. אני רוצה להציג את... זה היה פעם מאוד.